זה, וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם כנ"ל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אלוהים היה מוכרח להעלים את עצמו, כי אם הוא לא היה מעלים את עצמו, לא היה מקום איפה שיהיה העולם. כי כרגע יש לנו גם את העולם וגם את אלוהים. ואם אלוהים לא היה מצמצם את עצמו לצדדים, אז בעצם לא היה לנו עולם. וזה הצמצום של החלל הפנוי. עכשיו, עד כאן זה כתוב בספרים. כל הספרים ברמח"ל, בכתבי הארי, בכל הספרים מופיע ההסבר הזה. וכולם, אלה שמסבירים את ההסברים האלה, כולם סטלבטנים גדולים. למה סטלבטנים גדולים? כי הם כביכול חקרו והעמיקו ומסבירים לך איך אלוהים ברא את העולם, ואיך הוא צמצם את עצמו, וכל מיני סיפורי חלל ולעד. והם כביכול נתפסים לחכמים ביותר, לאליטה של הדת. מי זה האליטה? המקובלים. ומה המקובלים מתעסקים? מתעסקים בנושאים האלה. הם כביכול נחשבים לאנשים מאוד חכמים, מאוד מבינים, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, ברגע שיש לדוגמה לבן אדם שאלות באמונה, אז אומרים לו, רגע, מה, אתה לא יודע? ותראה, הרי הארי היה ראי חכם מאוד גדול, הרבי חיים ויטל היה חכם מאוד גדול, תראה, הרי הם כבר חקרו את הנושאים האלה, וכבר הסבירו אותם, אז מה, אתה לא יכול לסמוך עליהם? אז פה רבי נחמן כותב משהו חדש. מה רבי נחמן כותב? כי רבי נחמן הוא לא נוכל. רבי נחמן הוא לא נוכל, הוא לא היה נוכל, והוא לא יהיה נוכל. לפחות רבי נחמן של אחרי ארץ ישראל הוא לא נוכל. והוא אומר את האמת בפנים. מה רבי נחמן אומר? וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג, כי אם לעתיד לבוא. כי צריך לומר בשני הפכים, יש ואין. רבי נחמן אומר, תדע לך שההסבר הזה, המטופש של שהשם יתברך לחמת החמנותו רצה לברוא את העולם, וצמצם את עצמו וכו' וכו', למרות שתזכרו, חייבים לזכור את הנושא הזה, הצמצום הראשון לא התרחש אחרי שאלוהים רצה לברוא את העולם, אלא בעצם הרצון של אלוהים לברוא את העולם, זה עצמו צמצום. כאשר אנחנו אומרים שאם לא, שלא היה מקום לברוא את העולם, והיה מוכרח, מה אמרנו? אמרנו שאלוהים רצה לברוא את העולם, לא היה לו מקום, אז הוא צמצם את עצמו. עכשיו, ברגע שאמרנו שלא היה לאלוהים מקום לברוא את העולם, זה עצמו צמצום. זה עצמו לומר שאלוהים לא יכול לברוא את העולם בלי לפנות מקום, זה עצמו נקרא צמצום. כל התהליכים שאנחנו מסבירים שקרו לפני רגע הצמצום, הם עצמם צמצומים. וזה בעצם אומר שזה לא עלה שום דבר, כי אנחנו מייחסים את הצמצום, את בריאת העולם לאלוהים. אבל למי אנחנו מייחסים את כל מערכת החוקים והשיקולים שהופעלו על אלוהים לפני בריאת העולם, לפני הצמצום? כי הם גם צמצומים. כי מה זה נקרא אינסוף? אינסוף זה אין גבול, אין מגבלה. ברגע שאתה אומר שכדי שאלוהים יברא את העולם, אז הוא חייב אז הוא לא יכול לברוא, אין לו מקום, ולכן הוא חייב לצמצם. מה זאת אומרת? אלוהים מוגבל למערכת חוקים כלשהי, מי החליט שהוא צריך מקום? אנחנו, בני האדם, הכניסו לנו למחשבה שאי אפשר לברוא, או שאי אפשר שיהיה גם שתי ישויות שונות באותו מקום בו זמני. אבל אלוהים הוא בלתי מוגבל, אז הוא ברור שהוא יכול לברוא עולם שלם בלי לצמצם את עצמו לצדדים. זאת אומרת, ברגע שאמרת, ברגע שנתת סיבה למה אלוהים ברא את העולם, צמצמת אותו. ברגע שאמרת שאלוהים לא יכול להיטיב בלי מקבלי הטבה, צמצמת אותו. ברגע שאמרת שאלוהים אין לו מקום לברוא את העולם, הוא צריך לעשות מקום, צמצמת אותו. וגם צריך לזכור שאז עוד לא היה בכלל מושג כזה מקום. כן, אז עוד לא היה מקום. אז מי בכלל החליט שצריך מקום? הרי אלוהים לצורך העניין הוא קיים בלי מקום. אז לכאורה, אלוהים יכל לברוא. ומה אנחנו אומרים? אלוהים, כדי לברוא את העולם, היה חייב מקום. מה זאת אומרת? אבל אלוהים נמצא בלי מקום, נכון? אז למה אלוהים שלה? אלוהים, אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות שיהיה עוד ישויות בלי מקום? מה, מוכרח לעשות מקום? הוא יכול להחליט, אני עכשיו בוא נעשה עוד 5 ישויות שלא יהיו בתוך מקום, בלי לצמצם את עצמו. כי לא צריך מקום. אם אתה הכל יכול, ואלוהים קיים, למרות שהוא מחוץ לממד המקום, אז אתה יכול לברוא עוד ישויות כמוך, אתה רוצה כל כך להיטיב. אז תברא עוד ישויות כמוך, בלי לצמצם את עצמך, תברא אותם, שגם הם יהיו מחוץ למקום. מה הבעיה? אתה יכול הרי, אתה כל יכול. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים שאלוהים בעצם היה צריך מקום לברוא את העולם, כבר זה עצמו צמצמנו, כבר זה אמרנו שהוא לא אלוהים אמיתי.
כי בעצם אמרנו שהופעלה עליו מערכת כוחות, מערכת שיקולים. אז בעצם הוא כבר לא אלוהים אמיתי. רבי נחמן מסביר את זה פה, הוא אומר, וזה הצמצום של החלל רבנו, אי אפשר להבין ולהשיג כמעט לדבר. רבי נחמן אומר, תדע לך, שלמרות כל ההסברים החכמים לגבי למה אלוהים ברא את העולם, וכמה הוא חכם, וכמה הוא טוב, וכו' וכו', רבי נחמן אומר לך, תדע לך, את הדברים האלה, אתה לא יכול להבין בעולם הזה, אתה יכול להבין אותם רק לעתיד לבוא. מה זה נקרא לעתיד לבוא? לעתיד לבוא פירושו כאשר תקבל את השכל הגדול. בכל פעם שרבי נחמן מדבר על עתיד לבוא, הכוונה כאשר תקבל את השכל הגדול, זה, אז אתה תבין את הדבר. כי רבי נחמן בדיוק בסוף התורה הזאת, בסוף תורה ס"ד, רבי נחמן כותב, מה ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא? מה ההבדל? מה ההבדל? כאילו, למה לעתיד לבוא אני אוכל להבין את זה ועכשיו אני לא יכול להבין את זה? רבי נחמן אומר, כי לעתיד לבוא יהיה לך שכל יותר גדול, זה כל הסיפור כולו. זאת אומרת, זה פונקציה של שכל, אם יהיה לך שכל יותר גדול, אתה תבין את זה, לא יהיה לך שכל יותר גדול, לא תבין את זה. ורבי נחמן מפיץ בכמה מקומות את הנושא של השכל. עכשיו, במה תלוי אם יהיה לך שכל או לא יהיה לך שכל? רק בדבר אחד. רבי נחמן כותב, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן אומר, אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אז תקבל שכל גדול יותר. תקבל שכל גדול יותר. ואז במילה אתה תקבל את השכל הנקנה, ואז במילה אתה תוכל להבין את הכל. כי רבי נחמן במקום אחר מבין שיש חמישה דברים שנבדל מדעו של הבורא ממדענו. ובחמישה דברים שם, מי שיש לו את השכל הזה של החמישה דברים של אלוהים, כאילו מי שחושב לפי אותה לוגיקה שאלוהים חושב, אין לו בכלל את השאלות ששאלתי עכשיו, כי שמה זה שכל אחר בכלל. זה שכל לדוגמה, ניתן דוגמה, נגיד, בשכל של אלוהים אין הבדל בין לפני לאחרי. זה לא הגיוני, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? יש לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? אבל אצל אלוהים אין שינוי, מבחינתו של אלוהים, התשובה לכל השאלות האלה, למה ואיך וזה, מבחינתו בכלל לא ברא את העולם. אין אצלו הבדל בין לפני בריאת העולם לבין אחרי בריאת העולם. עכשיו, אם אתה בשכל שאין אצלך הבדל בין לפני לאחרי, אתה אומר אין שום שאלה. אין שאלה. עכשיו, בני האדם פה שלא מסוגלים, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? הנה, יש יד, והיד הזאת היא לא אלוהים. אז אם היא לא אלוהים ויש יד, זאת אומרת שיש לפני ואחרי. כי אם היד הזאת תמיד הייתה קיימת, אז היא אלוהים, אבל היא לא אלוהים. אז היא לא תמיד הייתה קיימת, אז אם היא לא תמיד הייתה קיימת, אז יש הבדל בין לפני לאחרי. אז כן יש לנו זמן, וכן יש לנו מקום. אז אם יש לנו זמן ומקום, אז יש לנו את כל השאלות של הצמצומים, למה הוא ברא, איך הוא צמצם וכו' וכו'. אבל מה שהרעיון הוא, שבשכל הגדול יותר, ורבי נחמן אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד האנושי להשיג, כשאדם משתמש בשכל שלו עד הקצה העליון, אז פתאום הוא מקבל שכל אמיתי. ואז הוא מבין את השכל של אלוהים, ואז אין לו שום שאלה בכלל. לא שיש לו תשובה, אין לו שום שאלה, השאלה לא קיימת. מה, אתה לא מבין שדבר בהיפוכו זה אחד? רבי נחמן בסוף תורה ס"ד אומר, שלעתיד לבוא יבינו שיש ואין זה אחד. זאת אומרת, מה זאת אומרת יבינו שיש ואין זה אחד? נגיד, כרגע אני מדבר? כן, יפה. עכשיו, בן אדם צריך להגיע למצב שכלי כזה, שמבחינתו לומר שאני מדבר, ולומר שאני לא קיים פה ולא מדבר בכלל, זה בכלל אותו דבר. שכל אחד יסתכל סביבו ושיחפש פיל. אתה רואה את הפיל לידך? לא, נכון? ועכשיו שכל אחד יסתכל סביבו ושיבדוק אם הוא רואה, אם הוא לא קיר, נגיד. אתה רואה קיר? כן. זאת אומרת שיש אצלך הבדל בין יש קיר לבין אין פיל. יש אצלך הבדל בין יש לאין. כי קיר יש, פיל אין. אז יש אצלך הבדל בין יש לאין. אבל יש שכל מסוים שבו מבחינתך יש פיל ואין פיל זה אותו דבר. יש קיר ואין פיל, זה בכלל אותו דבר. מה זאת אומרת? אתה לא יודע שהקיר והפיל נמצאים בו זמנית? מה, אתה לא יודע את זה? אם אתה תצליח להבין, לחוות את... עכשיו, בן אדם צריך להגיע לכזאת חוויה שלא יצאו הבדל בין יש לאין. עכשיו, אם אני צריך להבדל בין יש לאין, אז המוח שלך נדפק לגמרי לצורך מבחינה אנושית כביכול, ואז גם אין לך שום שאלה. כי יש רצון, אין רצון, יש סיבה, אין סיבה, יש צמצום, אין צמצום, יש לפני, יש זמן, אין זמן, זה הכל אותו דבר. אז אם זה הכל אותו דבר, אז אין שום שאלה בכלל, שאלה בטלה מעיקר. כי רבי נחמן אומר שיש כאלה שיש להם שאלות מאוד קשות. יש להם שאלות, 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 שאלות. אבל רבי נחמן אומר, זה בכלל לא שאלות. השאלה שלו זה בכלל תשובה. כי השאלות שאנחנו שואלים פה, זה בעצם התשובה. התשובה היא שבעצם זה הכל אחד. שאין הבדל בין יש להם, וזה בעצם פתרנו את השאלה. תכף אנחנו נסביר את ה...
את העניין הזה יותר לעומקו. העניין הוא די פשוט. העניין הוא די פשוט. בעיקרון, כאשר האדם לא משתמש בשכל שלו, לא משתמש בשכל שלו, אז הוא נקרא דרגת אמונה. דרגת אמונה של הכסילים. הוא מאמין שאלוהים ברא את העולם, דהיינו שיש משהו שזה לא אלוהים, ובו זמנית הוא גם מאמין שאלוהים ממלא את כל העולם, ממלא כל המין, סובב כל המין וכו' וכו'. הוא כסיל. הוא מאמין שאלוהים יודע מה יהיה, שאלוהים עושה את הכל, אבל הוא גם מאמין שיש לו בחירה חופשית. ככה הוא מאמין, כסיל, מאמין. בן אדם נכה מחשבתי, נכה שכלית, ככה הוא מאמין. ואז בגלל שהוא מטומטם, אז הוא גם מאמין שאחרי שהוא ימות הוא יקבל תשובה לשאלות האלה. למרות שאין שום קשר, אז מה אם אתה מת? אז אתה בלי גוף, אז בלי גוף אתה עדיין, יש לך פתאום שכל יותר גדול. הרי הסיבה שהאדם לא מבין את התשובות לשאלות שבאות בחלל הפנוי, היא לא בגלל הגוף שלו, היא בגלל הנשמה, כי הנשמה מצומצמת, אז מה זה משנה אם הנשמה שלך עם גוף או בלי גוף? עצם זה שאתה לא אלוהים, זה מה שמגביל אותך להבין את הסוד של החלל הפנוי. אז מה זה משנה אם אתה מת או חי? אין הבדל. בכל מקרה, מה שקורה זה ברגע שבן אדם יוצא מהאמונה, מפסיק להאמין, ומתחיל להשתמש בשכל שלו, אומר, אני רוצה לברר את האמת, ולא להיות פטי מאמין לכל דבר, אני רוצה עכשיו לברר את האמת. אז הוא חוקר, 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 אז הוא מגיע למסקנה של שני הפכים. זאת אומרת, אם הוא לא מספיק חכם, אז הוא מגיע למסקנה שאין בה שני הפכים. זה מה שרבי נחמן תכף יבאר, שמי שיחקור את הנושאים האלה יעזוב את אלוהים. עכשיו למה? מה זאת אומרת יעזוב את אלוהים? הכוונה היא שתפיסת האלוהות שלו תשתנה. זה הכוונה לעזוב את אלוהים. כי האמת לא תשתנה בשום מצב. לא יכול להיות שאם אתה תחקור יותר, אתה פתאום תעזוב את אלוהים. אלוהים זה האמת. איך יכול להיות שאם חקרת וחיפשת את האמת, עזבת את אלוהים? זה לא יכול להיות. הכוונה היא שתפיסת האלוהים שלך תשתנה. זה הכוונה שהוא יעזוב את אלוהים. עכשיו, אם בן אדם יחקור את הנושא הזה של החלל הפנוי, המסקנה האופרטיבית המיידית שהוא אמור להסיק זה שאף אחד לא ברא את העולם. כי לא יכול להיות שמישהו ברא את העולם. אחרת הוא יסיק, אז מה הוא יסיק? הוא לא יסיק את מה שהמדענים אומרים שהעולם נוצר מהמפץ הגדול. מי שיתעמק בשאלות האלה יגיע למסקנה המתבקשת מאליה שהזמן תמיד היה קיים ושהמקום תמיד היה קיים ושהם לא נבראו אף פעם וכו' וכו' וכו'. מה שנקרא שהעולם קדמון. זה המסקנה האופרטיבית שאליה יגיע כל אחד שיחקור את הנושאים האלה. זה נקרא שעולם קדמון. אבל מי שיחקור יותר את הנושא לעומק, זאת אומרת, בן אדם יגיע רק צד אחד, יגיד, אין דבר כזה אלוהים, אף אחד לא ברא את העולם, העולם תמיד היה קיים, ובזה נסגר, ובזה נסגר כל החסל סדר שאלות. כי אנחנו אומרים שאלוהים ברא את העולם, והוא צמצם את עצמו. ואז אנחנו מתחילים לשאול, כן, אבל למה יש לו רצון? ומי יצר את הרצון שלו? ואיך נוצר הרצון? ולמה הוא מוגבל? ולמה הוא רחמן? וכו' וכו'. אז הפתרון, התשובה הפשוטה על השאלה הזאת, זה פשוט אלוהים לא ברא את העולם. העולם תמיד היה קיים. הזמן תמיד היה קיים. למרות שזה גם יותר רגיוני, כן? הזמן תמיד היה קיים הזמן. קיים כל הזמן. אף אחד לא יכול לדמיין, אין זמן. המקום תמיד היה קיים. אף אחד לא יכול לדמיין, אין דבר כזה מקום. אי אפשר לדמיין אין מקום. אתה יכול לדמיין מקום ריק, אתה לא יכול לדמיין אין מקום. אז הכי הגיוני לומר שיהיה מקום והזמן תמיד יהיו קיימים. לא זו אף זו, אלא שכאשר אתה אומר שאלוהים ברא את העולם, אתה בעצם מכניס גם את אלוהים לתוך מערכת זמן גדולה יותר. כי ברגע שאתה אומר שאלוהים ברא את העולם, אתה בעצם אומר ש... מה אמרת? נגיד אתה אומר אלוהים ברא את הזמן, כן? ברגע שאתה אומר אלוהים ברא את הזמן, בעצם אמרת שיש לנו זמן, שבתוכו אלוהים ברא את הזמן שלנו, אבל יש לנו עוד זמן. ומי, כאילו, מה זה זמן? זמן זה בעצם תהליכים. הזמן, אנחנו אומרים, אלוהים ברא את הזמן, אלוהים ברא את רצף, את רצף האירועים. אבל מי ברא את האירוע, את התהליך, שבו אלוהים ברא את הזמן? זאת אומרת, אתה אומר, אלוהים ברא את הזמן. אבל מי ברא את התהליך שבו אלוהים בורא זמן? כי גם אלוהים בורא זמן, גם זה תהליך, גם זה אירוע. מי גרם לכך שאלוהים יברא את הזמן? אז מה אתה אומר אלוהים? אז זה כמו שנגיד, מי ברא את הזמן? הזמן. מה זאת אומרת? אין לנו בעיה שאלוהים יהיה קיים, אבל מה יצר את השינוי שבו אלוהים בורא זמן? מה גרם השינוי הזה לקרות? הרי אם היה רק אלוהים, ועכשיו יש לא רק אלוהים, אז מה יצר את השינוי הזה? לא מי יצר את הזמן, מי יצר את התהליך שבו אלוהים יוצר זמן? זה עצמו שינוי. ככה שאם בסופו של דבר אתה חייב להגיד שגם אלוהים ברא את הזמן, זה גם נותן לנו עוד ממד זמן רחב יותר, שבתוכו אלוהים ברא את הזמן, כי כדי שאלוהים יברא את הזמן, צריך להיות לפני הבריאה ואחרי הבריאה.
אז אם יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה, והפרספקטיבה של אלוהים,